גבעת ברפיליה, גבעה יפהפייה המשקיפה על שדות עד קצה האופק. שטח בור, חשוף, עשיר בצמחייה ובבעלי חיים. שקט ושלווה, שמיים כחולים של אביב, נוף פסטורלי. פה פגשתי את ליאת. ליאת ומשפחתה והכלבה מגי הגיעו לאחרונה לשכונת קייזר. לכאן יוצאת מגי הכלבה מדי יום ומביאה איתה את ליאת. שתיהן חוגגות בחיק הטבע. במעלה הגבעה רואות הפרות ומלחכות את העשב הירוק. אין ענן. למטה על פני הצוק רעש והמולה. השרקרקים הגיעו בדרך ארוכה מדרום אפריקה לתקופת הכינון. הם מושכים קהל רב של סקרנים, אוהבי טבע. צלמים חובבים שתופסים עמדה לצילום תמונה טובה. תושבי השכונה שמתמוגגים מהצבעים המרהיבים. חובבי ספורט, רוכבי אופניים המדבשים לאורך השבילים ועוצרים כדי להתפעל. וצפרים בהדרכת עמיהוד תושב השכונה שמגיעים ללמוד ולצפות בבעלי הכנף השונים. ורק דייר אחד של קבע, הינשוף הקטן האפור, מתבונן בשתיקה. ומגי, הכלבה חובבת הטבע, לה יש גם עניין חברתי. פה פוגשים חברים חדשים, מפגשים ידידותיים, שלום, מה נשמע, מה חדש, להתראות. אך לפעמים המפגש לא כל כך נעים, אין צורך, לא תודה. מגי היא גם חובבת ספורט, היא מקבלת בשמחה את רוכבי האופניים, אך נפרדת מהם בצער כשהם ממשיכים בדרכם ליער בן שמן. בלית ברירה היא מצטרפת אל ליאת שמקשיבה להסבריו של יוחנן הצפר השכונתי. ערב יורד על ברפיליה, הצוק כבר שומם. בניית הכינים הסתיימה. הציפורים מתכוננות למנוחת הלילה. הצלמים כבר פרשו. אין איש על הכביש. ליאת ומגי בדרך הביתה. ורק הינשוף הקטן מתכונן על משמרתו למלאכת הלילה.